עם החרוס והתגיירה. עולה מכיתה ת'. טוב, אנחנו פרק י"ח. נקרא פה את הפתיחה, זה אין לכם את זה, לך יש דווקא. ונקרא ככה את הפתיחה כדי לקבל רקע כללי. למעשה אנחנו סיימנו חטיבה. מפרק א' עד י' ז' זה חטיבה אחת, שמה שנקראת דרך קצרה ארוכה, ומפרק י' ח' עד כ"ה זו חטיבה שנייה, מה שנקרא דרך ארוכה שהיא קצרה. אז בוא נקרא, ואז ככה נקרא את הפתיחה, נקבל ככה יותר לקראת הפרק. אני אומר ככה, פרק י' ח' פותח חטיבה חדשה בספר התניא, הכוללת את פרקים י' ח' עד כ"ה, כדי להבין את תפקידה של חטיבה זו ואת מקומה במבנה הכללית של ספר התניא, עלינו לשוב אל הכתוב שעליו מיוסד הספר, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. דיברנו על זה בפרק הקודם, על קיבלנו, שאלנו שאלה, קיבלנו איזושהי תשובה, אבל התשובה עדיין לא מספקת. ראינו שבדף השאר כתוב כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ולבבך לעשותו. מה זה הדבר? הדבר זה קיום תורה ומצוות. לכל אחד קיום תורה ומצוות זה קרוב. בפיך זה בפה. ובלבבך זה מחשבה, לעשותו זה מעשה. שאלנו איך זה קרוב, ולמה המחשבה היא נמצאת בין הפה לבין המעשה, זה היה צריך להיות מחשבה, דיבור, מעשה. והענש המדמור הזה כן, שאלנו איך זה יכול להיות קרוב, הרי לשנות את הלב זה קשה. מה זה, כי קרוב לך דבר מאוד בפיך, ולבבך לעשותו. אם אתה עובד בלבושים, בסדר. מה הכוונה לעבוד בלבושים? לעבוד בלבושים זה להגיד למישהו לעשות משהו שהוא לא מתחבר אליו. הוא יכול לעשות משהו שהוא לא מתחבר אליו. הוא גם יכול לעשות משהו, לחשוב על משהו שהוא לא... לא יודע מה, הוא לא רוצה לחשוב עליו, לא מאוד מתחבר. אבל פי כן, אתה כופה עליו, אז הוא עושה. בסדר. הוא אומר, אדמור הזקן, לא, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ולבבך לעשותו, אומר, בלבבך זה לא רק מחשבה, זאת אומרת, זה לא רק לעבוד בשלושת לבושי הנפש, מחשבה, דיבור ומעשה, שזה הלבושים החיצוניים של האדם, אלא בלבבך זה לעבוד עם הלב, עם אהבה ואירה. ושאדמר זה כן, לשנות את הלב זה כבר קשה. אנחנו דיברנו בפרקים הקודמים שהנפש שלנו מורכבת מ-10 כוחות הנפש ושלושה לבושים. 10 כוחות הנפש הם מחולקים למוחין ומידות. המידות, אפשר לומר שזה הרגש, הרגשות, האהבה ואירה. והמוחין הם האלה שמולידות את המידות, שזה מהות הנפש. והלבושים, זה הכלי דרכם הנפש בא לידי ביטוי. לבוא לעבוד את הקדוש ברוך הוא על ידי לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, זה אפשר לפשוט לבוש אחד, ולשים לבוש אחר. אבל לשנות את, את מהות הנפש, את כוחות הנפש, זה כבר לא כל כך קל. זאת אומרת, לבוא ולהגיד לאדם, לצוות את האדם, ואהבת את השם אלוהיך, קשה, איך אפשר לצוות על רגש? אתה מצווה פה על רגש. תבוא, תצווה אותי מה לעשות? בסדר. אני יכול לעשות, גם בלי להתחבר. הוא אומר, לא, זה כן, לא, כתוב פסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. לא רק בפה ובעשייה, אלא גם בלב. זאת אומרת, התורה מבקשת מאיתנו, וזה בעצם העיקר של ספר התניא, איך עובדים על הלב, איך משנים את כוחות הנפש, את המהות של הנפש, את ה-10, את שלוש, את המידות השכליות, את הכוחות השכליים ואת המידות. תודה רבה, ירוחם. טוב, בית כנסת. חגמיס. אז בעצם כל הנקודה כאן זה איך אנחנו משנים איך אנחנו עובדים על הלב. כדי לעבוד על הלב, אז ראינו דרך אחת עד עכשיו. דרך של התבוננות. מה שאדמור הזה כן דיבר עד עכשיו, זה להתמיד בהתבוננות, בגדולת אין סוף,
וככל שאתה מתבונן יותר, ככל שאתה שם מול העיניים שלך יותר להתבונן, זה לא רק עכשיו לשבת בלי מעש ולהתבונן לך קדוש ברוך הוא במחשבה מנהיג את העולם. להתבונן זה תכלס ללמוד דברים של גדולת אינסוף. זה ללמוד פנימיות, ללמוד את המושגים האלה, ללמוד איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. זה במקביל לזכך את הגוף, כדי לאפשר איזושהי פתיחה של הלב, צריך גם לזכך את הגוף. זה לא מספיק רק להתבונן. אתה יכול להתבונן, אבל הלב שלך גס, זה לא יאיר בו. כן, למדנו ש... לא, עוד לא למדנו, אנחנו נלמד את זה בהמשך. שהאדמו"ר זקן הביא משל מ... כן, דיברנו על זה קצת בפעם הקודמת, גזע עץ שלא עולה בו האש, אז הזוהר אומר, תבטש אותו, תחתוך אותו לחתיכות קטנות, ואז הלהבה תאיר בה. אומר הזוהר ככה, הגוף, שהאור הנשמה לא מאיר, צריך לבטש את הגוף. זאת אומרת, צריך לעשות איזשהו שינוי בגוף, כדי לאפשר לאור הנשמה להאיר. את צריך את שני הדברים האלה. אדמו"ר זקן דיבר על הנקודה הראשונה, זה חטיבה שלמה שהייתה, להבין שכדי לעבוד על הלב, צריך להתבונן. להתבונן נקודת אינסוף, ואז ההתבוננות הזאת מולידה אהבה, שיש בה גם יראה, והם מתלבשים בתורה ובמצוות, ואמרנו שכדי שהתורה והמצוות יעלו למעלה, צריך גדפין, כדי שהעוף יעופף, צריך כנפיים. כדי שהוא יעלה למעלה, כדי שהתורה והמצוות יעלו למעלה, צריך כנפיים. כנפיים אומר הזוהר, אלה האהבה והעירה. בתוך התורה והמצוות שאנחנו מקיימים, אנחנו צריכים להכניס חיות, להכניס רגש. הרגש הזה נולד על ידי התבוננות מקדימה. כשאדם מתבונן לפני כן ולומד, ולא רק מתעסק בשכל הקר שלו, אלא לומד איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, לומד את המושגים, לומד את הדברים האלה, אז הלב שלו נפתח ומתעורר, משהו זז בלב. ואז זה מופיע גם אחרי זה במעשה. שאל אדמו"ר הזקן, מה קורה אנשים כאלה שמתבוננים ולא מתעורר אצלם הלב? ויכול להיות דבר כזה שהאדם מתבונן ולא מתעורר אצלו. וזה מה שהוא סיכם הפרק האחרון, את העניין של בפיך ובלבבך לעשותו, שיכול להיות אנשים שהם לא מתבוננים, והאהבה והירה הם נשארים מוסתרים במוח, בתעלומות מוחו, תעלומות ליבו, אבל אף על פי שהם לא מתגלים בלב בהרגשה, האהבה, זאת אומרת, האדם כשלומד ומשיג איזשהם השגות, אז הוא מרגיש איזושהי אהבה במוח, אז האהבה הזאת תעורר אותו לעשייה. כשאדם מבין שכך צריך לעשות, אז הוא גם יעשה. זאת אומרת, יכול להיות מצב, אומר אדמו"ר זקן, זה גם ראינו לפני שני פרקים, שמחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, מה קורה שהלב לא מתעורר ברגש, איך החיות מתלבשת בתוך מעשה המצוות, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את המחשבה, את כוח ההתבוננות, ומלביש אותם בתוך המצוות, ואז התורה והמצוות, יש להם כביכול העירה והאהבה עולות למעלה, ויש להם את הכנפיים. אז כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובפך לעשותו. איזה אופן קרוב אליך הדבר מאוד? באופן של דלעשותו. זה מה שככה אדמו"ר הזקן סיכם את הפרק הקודם. באופן שכשאתה עכשיו מתבונן במשהו, וככה הגעת להבנה שכך צריך להיות, כך צריך לעבוד את השם, כך צריך לעשות, בעשה טוב וסור מרע, זה מביא אותך בפועל לידי עשייה. וכיוון שמוחו של אדם ברשותו, כן, רק אצל הרשעים הם ברשות ליבם, אבל כל אחד מוחו של אדם ברשותו, וגם רשע שהם ברשות ליבם, אז על ידי לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תפזה, על ידי הלב נשבר, שובר את הסיטרא אחרא ומחזיר את כוח השליטה במוח חזרה אליו, הרי זה בשליטתו של כל אחד להתבונן. וכיוון שזה בשליטתו של כל אחד לחשוב מה שהוא רוצה ולהתבונן, אז הרי זה קרוב מאוד, כי כשאדם מתבונן ומגיע להחלטה שכך צריך לעשות, אז זה מביא אותו לידי עשייה. אז אמר אדמו"ר הזקן, אוקיי, לפעמים אתה לא מרגיש בלב, אבל עדיין, כי קרוב אליך דבר מאוד, מה בפיך ובלבבך? איזה בלבבך? בלבבך שגורם לך לעשותו, זאת אומרת מחשבות, התבוננות כזאת שגורמת לך לעשייה בפועל, וזה קרוב לכל אדם. אבל עדיין נשאלת השאלה,
שואל אדמור הזה, כן, אבל רגע, אני עדיין לא מבין. כתוב כי קרוב אליך הדבר מאוד. מאוד. ופה עכשיו אדמור הזה, כן, איך להסביר ביחידה הזאת, בפרקים י"ח עד כ"ה, את המילה מאוד. מה הכוונה מאוד? אומר אדמור הזה, כן, פה בתחילת הפרק, עכשיו נתחיל ללמוד, אומר, להתבונן זה לא כזה קל. כי קרוב אלה, אם היה כתוב רק כי קרוב אליך הדבר בפיך ולבך לעשותו, אז הייתי אומר, אוקיי, אדם על ידי התבוננות, בכוחו של האדם להתבונן מתי שהוא רוצה, הוא יכול להגיע לעורר את האהבה, אם זה לא אהבה גלויה, אז על כל פנים האהבה המסותרת, ועל ידי זה להגיע לקיום תורה ומצוות. אבל המאוד הזה לא מסתדר, כי מאוד, כל, זה אומר כביכול שכל אחד יכול להתבונן. הוא אומר, זה כן, לא כל אחד מתאים להתבוננות. לא כל אחד מתאים ללמוד את הדברים האלה. לא כל אחד מסוגל, לא כל אחד יכול, לא לכל אחד זה מתאים. זאת אומרת, לא כל אחד יכול לעורר רגע של אהבה על ידי התבוננות. אז המילה מאוד היא לא מסתדרת. כי קרוב אליך דבר מאוד, גם אמרנו שלהתבונן זה דבר קשה, זה דבר שמצריך זמן, זה דבר שמצריך השקעה, זה דבר שמצריך התמדה, זה דבר שמצריך ידע תורני כלשהו, איזשהו בסיס של ידע תורני, שאדם מסוגל לשבת וללמוד את הדברים האלה. להתבונן זה קשה. אז לכן זה נקרא, דרך חלק הראשון נקרא דרך ארוכה קצרה. אז הדרך הארוכה היא באמת היא קשה. אבל בסופו של דבר היא תוביל אותך לקיום מצוות בצורה השלמה ביותר, והמהירה ביותר. אבל לא כל אחד מתאים לזה. אז בחלק הזה הולך אדמור הזקן לברר את המאוד. איך יכול להיות מציאות של קרוב אליך הדבר מאוד, גם אנשים שלא מסוגלים להתבונן, לא מסוגלים להגיע. אז אם כן, אנחנו הולכים ללמוד שיש שני סוגים של אהבות. האהבה הראשונה שאנחנו למדנו עד עכשיו, זה האהבה שמתעוררת על ידי התבוננות. כשאדם מתבונן, כן, אדם, שוב פעם, כדי להזיז משהו בנפש, בכוחות הנפש, כדי להזיז משהו בלב, חייב להפעיל את כוחות השכל. בלי להפעיל את כוחות השכל זה דמיונות. אם אדם חושב שהוא פתאום מתעורר בזה ולא הפעיל כוחות השכל, זה דמיונות. דמיונות שווא, שלום עליך. אז כדי להזיז משהו בלב, צריך להתבונן. אהבה שמתעוררת על ידי התבוננות, השורש שלה, של האהבה הזאת, היא בבינה. בוא נראה עכשיו, נתחיל את הפרק, ולפי זה אנחנו פרק י"ח. לפי זה ככה נתקדם. נתי, הדברים ברורים או ש... לא כל כך. כי פספסת עליי את הפרק הקודם. אחלה. אז בואו נתחיל את פרק י"ח. אה? מועד ורגון. אז אומר ככה, ולתוספת ביאור בהר היטב מילת מאוד, שבפסוק כי קרוב אליך הדבר מאוד. וגומר, צריך לידע נאמנה, כי אף מי שדעתו קצרה בידיעת השם, ואין לו לב להבין בגדולת אין סוף ברוך הוא, להוליד ממנה תחילו ורחימו, אפילו במוחו ותבונתו לבד, אף על פי כן קרוב אליו הדבר מאוד, לשמור ולעשות כל מצוות התורה, ותלמוד תורה כנגד כולן, בפיו ובלבבו ממש, מיום כדליבה, באמת לאמיתו, בתחילו ורחימו, ביראה ואהבה. אז כן, כמו שאמרנו, אדמור זקן הולך להסביר ביחידה הזאת, מתחיל בפרק הזה, להסביר את המילה מאוד, איך קרוב מאוד להגיע, לעורר רגש, לעורר את האהבה. אצל מי? אפילו אצל מי שדעתו קצרה בידיעת השם. הוא לא מצליח להתבונן, הוא לא שייך למושג של התבוננות, גם אליו זה קרוב מאוד הדבר. זאת אומרת, להגיע לקיום, אין התנצלות. לקיים תורה ומצוות, כל אחד יכול להגיע. איך? אם זה על ידי התבוננות, שאדם מתבונן בגדולת אינסוף, ועל ידי זה ליבו מתעורר, והוא מגיע להחלטה שכך צריך לעשות, והוא מקיים תורה ומתרחק ממה שלא צריך לעשות, ומי שלא שייך למדרגה הזאת של התבוננות, יכול לעורר בתוכו משהו אחר, שיעזור לו לקיים תורה מזאת. אבל קרוב אליך הדבר מאוד. זאת אומרת, אף מי שדעתו קצרה ואין לו לב להבין גדולת אינסוף ברוך הוא, להוליד מנה תחילו ורחימו, אהבה ויראה, יראה ואהבה, אפילו במוחו ותבונתו לבד, אפילו כמו שאמרנו בפעם, בפרק הקודם, בשני פרקים לפני כן, איזה תחילו ורחימו נעלמים, נסתרים.
כן, שהם בתבונת ליבו, שהם בתעלומות ליבו ותעלומות מוחו. אפילו מי שלא מסוגל אפילו את זה לעורר. לא רק שהוא לא מסוגל לעורר רגש בלב, אלא אפילו רגש נסתר, אפילו לא מצליח להתבונן, לעורר איזשהו השגה שכלית שתגרום לו להחליט שהוא רוצה להיות שייך לזה. אומר אף על פי כן, גם אליו, קרוב אליו הדבר מאוד, לשמור ולעשות כל מצוות התורה ותלמוד תורה כנגד כולם, בפיו ובלבבו, לא רק, ובלבבו ממש, לא רק בצד המעשה, אלא גם בלב, גם הוא שייך לקיים תורה מצוות בלב, מעומק דליבה באמת לאמיתו, לא רק באהבה, אלא גם בירה, גם התחילו אורחים, גם בירה וגם באהבה. שמה? שהיא אהבה מסותרת שבלב, שבלב כללות ישראל, שהיא ירושה לנו מאבותינו. אז עכשיו אנחנו מתחילים להבין, יש עוד סוג של אהבה. האהבה הראשונה שדיברנו עליה עד עכשיו, זה אהבה שמתעוררת מהתבוננות. אדם יוצר אהבה, יוצר אהבה חדשה. בכוח השכל שלו, בכוח ההתבוננות. יוצר או מעורר? יוצר. האהבה הקודמת, זה בדיוק הנקודה, האהבה הקודמת שדיברנו עד עכשיו, עד פרק י"ח, זאת אהבה שהאדם יוצר. אהבה חדשה. התערותה, כן, משהו שהתערותה דלתתה איתו. משהו שהוא מצמיח, משהו חדש, שהוא מגלה בתוכו. זאת אומרת, המקור של האהבה הזאת היא, כל אהבה, זה של המקור. המקור של אהבה כזאת היא בבינה. אבל פה הוא מדבר על אהבה אחרת, בכל אדם יש אהבה לקדוש ברוך הוא, שגם מי שאינו מסוגל להוליד אהבה חדשה על ידי התבוננות, יש, אומרים לו, יש בתוכך כבר אהבה. אבל שימו שאדמור הזקן לא מתחיל את ספר התניא בזה שהוא אומר, יש בך כבר אהבה, רק תגלה אותה. לא, הוא מתחיל בנקודה הראשונה, כי אחרי זה הוא גם מסביר לנו מה ההבדל בין האהבות. יש הבדל בין האהבה הזו שמתעוררת מפה לבין האהבה שמתעוררת מפה. יש יתרון לאהבה הזאת ויש יתרון לאהבה הזאת אבל בכל אופן, מה זה אהבה הזאת? נקראת אהבה מסותרת. אהבה מסותרת זה לכל איש יהודי בתוכו פנימה יש אהבה לקדוש ברוך הוא. כל איש יהודי יש אהבה לקדוש ברוך הוא. אפשר לומר בלשון הכי פשוטה, בוא, עכשיו הקדמנו אתכם. אפשר לומר בלשון הכי פשוטה, שכל אדם יש אהבה עצמית. אדם שלא אוהב את עצמו זה בעיה. בעצם מה זה אהבה עצמית? אהבה עצמית, כן, זה אהבת הנשמה. נשמה זה חלק אלוה ממעל. בסופו של דבר זה אהבת השם, רק שהוא לא יודע לקרוא לזה אהבת השם. אני לא מדבר פה על אהבת האגו, אהבה באה מתוך אגו, אני מדבר על אהבת החיים. אהבת החיים בשורשה זה אהבת השם. כי החיים זה השם. רק שלא יודעים לקרוא לזה בשמות. בכל אופן, אומר אדמור הזקן, בכל יהודי יש אהבה מסותרת לקדוש ברוך הוא. שהאהבה הזאת היא ירושה לנו מאבותינו. האהבה הראשונה שדיברנו זה אהבה שאתה צריך אתה לגלות. אתה צריך להמציא. האהבה הזאת, האהבה השנייה, זה אהבה, מה זה ירושה? ירושה זה אדם קם בבוקר, ואומרים לו, סבא רבא שלך באמריקה נפטר, אתה זה מקבל, כן. מה טוב חלקנו, מה יפה ירושתנו. זה אדם קורא את זה בבוקר, צריך להתמלא שמחה, למה? זה ירושה לנו. אנחנו לא עמלנו על זה, אנחנו ככה קמים, איזה זכות אתה קם, איזה זכות יש לך, יש בך נשמה יהודית, נשמה תורה, יש לך את התורה, זה ירושה, אתה בכלל לא עמלת על זה, ירושה זה נחת עליך ככה, בהתערות עד אלה. אז אהבה מסותרת היא ירושה לנו מאבותינו. רק שצריך להקדים ולבאר תחילה בער היטב, כמה דברים, זאת אומרת, לפני שאנחנו נדבר איך מעוררים את האהבה הזאת, איך מגלים את האהבה הזאת, כל אחד יש בו את האהבה הזאת, איך מגלים אותה בפועל, שזה אנחנו נראה בפרקים הבאים, בפרק י"ח ו-י"ט
אדמו"ר הזקן יבר תחילה את שורש האהבה. מה השורש שלה? אמרנו, תודה. אם האהבה של הפרקים הקודמים, השורש שלה הוא בבינה, זאת אומרת, על ידי התבוננות אתה מעורר את האהבה, אז מה השורש של האהבה הזאת? האהבה מסותרת. אז קודם כל צריך להבין מה השורש של האהבה הזאת. מה העניינה? מה המטרה של האהבה הזאת? ואיך היא ירושה לנו? מה זאת אומרת, היא ירושה לנו מאבותינו? המשנה אומרת שאדם יכול להוריש תכונות. אפשר להוריש תכונות. אבל אי אפשר להוריש רגש. אי אפשר להוריש רגש. תכונה אתה יכול להוריש. יש בדרשות הרן, מה? איזה תכונה? נאמנות, יראת השם. אז זו בדיוק הנקודה, שהאבות הורישו לנו פה משהו שהוא הרבה יותר עמוק מזה. אבל ממש תכונות אפשר להוריש, ויש בדרשות הרן, הוא כותב, הוא מסביר ככה את העניין שרבקה ויצחק לא רצו שיעקב ייקח אישה מבנות כנען. הוא מסביר את זה, למה? הוא אומר, כי בנות כנען, האבות שלהם היו כל כך עם מידות מושחתות, שלא רצו שזה ידבק בזרע שלנו. אז שלחו אותו ללבן, אף על פי שלבן היה עובד עבודה זרה, אבל המידות בכלל של לבן לא היו, זה זאת אומרת, נכון, הוא עצמו היה, הוא הגיע למעשים אותם, אבל זה לא מעיד על ההמשכיות שלו, שזה ימשך לבנים שלו, מידות לא שליליות, כמו שזה מופיע בכנען, ששם כולם, זאת אומרת, זה איזושהי תרבות כזאת, שכולם נמצאים במידות מושחתות, שזה אמרו, לא, אל תיקח מבנות כנען. למה שלא יעבור לך תכונות שליליות? אם תכונות, אבא יכול להעביר לבן שלו. אבל איך רגש אפשר להעביר? מה זה אהבה? מה זה, איך האהבה ירושה לנו מהאבות? מה זאת אומרת? רגש זה דבר שאי אפשר להוריש. ודבר נוסף, איך נכלל בתחילו? אחד הדברים שכלולים בלבבך, בעבודת הלב, זה לא רק אהבה. קודם לאהבה זה יראה. זה, איך באהבה הזאת גם כלול יראה? איך זה כלול יראה? או איזה יראה כלולה בזה? אז בעצם הפרקים האלה, ביותחת יותד, וידבר על הארבע דברים האלה שצריך לברר אותם, לנסות להבין אותם. אז עכשיו הוא יתחיל עם הדבר הראשון, שהוא שורש האהבה. שורש האהבה. לבאר את הנקודה הזאת. הוא אומר ככה, והעניין, כי האבות אינן המרכבה. מה מיוחד אצל האבות? אברהם, יצחק ויעקב. אז כמובן שהאבות בהתחלה, הם לא נולדו משהו שונה. הם עבדו על עצמם. עבודה כזאת שהם הגיעו למציאות שהם נהיו בטלים, ביטול מוחלט לקדוש ברוך הוא. מה זה אומר להיות מרכבה? להיות מרכבה זה, המרכבה היא בטלה לרצון של הרוכב. הרוכב רוצה לפנות ימינה, אז מרכבה פונה ימינה, הרוכב רוצה לפנות. המרכבה, כן. המרכבה מופיעה את הרצון של הרוכב. המרכבה, הביטול של המרכבה, זה בעצם העניין שדרך המרכבה אפשר להופיע את הרצון של הרוכב. האבות הגיעו לבחינה כזאת של התבטלות מוחלטת כלפי הקדוש ברוך הוא, שזה יצר את השורש לאהבה הזאת. מסביר, ועל כן זכו להמשיך נרן, נפש, רוח, נשמה לבניהם, אחריהם, עד עולם, מעשר ספירות קדושה, שבארבע עולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זאת אומרת, אדמור הזקן, האבות, אנחנו שאלנו מקודם איך אפשר להמשיך להוריש רגש. אומרת אדמור הזקן, האבות הורישו לבנים משהו שהוא הרבה יותר מרגש. האבות הגיעו למצב כזה, שכל המהות שלהם השתנתה. כשהם הגיעו למצב שהם בטלים בתכלית לקדוש ברוך הוא, אז כל המהות שלהם השתנתה, ועכשיו, מה הם מורישים לבנים שלהם? הרי תכונה, כשאתה מוריש לבן שלך תכונה,
אז א', לא בהכרח שהתכונה שיש אצל האבא תעבור לבן. ודבר שני, גם אם עוברת לבן, לא בהכרח שזה יופיע עד סוף הדורות. אבל פה האבות מורישים משהו שהוא בהכרח עובר לבנים, והוא גם מוכרח לעבור עד סוף הדורות. אז זה משהו שהוא הרבה מעבר לאיזושהי תכונה, והרבה מעבר לאיזשהו רגש. האבות מורישים לנו בעצם את המהות שלהם. הם הגיעו לאיזושהי מדרגה, לאיזושהי מעלה של קדושה, שהיא בטלות מוחלטת, וכמו שלהבדיל, כן, בעל חי מוריש את מעביר את הנפש של הבעל חי לצאצאים שלו, והגוי מעביר את הנפש שלו לצאצאים שלו, אז בעם ישראל האבות יצרו מציאות חדשה. נפש קדושה. הנפש הקדושה הזאת, כן, מהות, כן, הקדוש ברוך הוא, שם, נכון, אבל הם יצרו איזושהי מציאות חדשה, והם זכו להמשיך את זה לבנים. וזה מה שאומר, על כן זכו להמשיך נפש, רוח, נשמה, לבניהם, אחריהם עד עולם, מעשר ספירות קדושה, שבארבע עולמות, אז הצילות בריאה יצירה, זאת אומרת, בכל עולם הצילות יש את העשר ספירות האלה, וכל נפש, זאת אומרת, כל נשמה שמגיעה לעולם הזה, היא חייבת להיות מאחד מהעולמות האלה. אז יש נפש שהיא מגיעה מהעולם הכי נמוך, שזה עולם מעשי. ויש נפש שהיא מגיעה מעולם יותר גבוה. האבות, אנחנו יודעים שהאבות, השורש שלהם היה בעולם הכי גבוה, בעולם הכי עליון, בעולם האצילות. הוא אומר, לכל אחד ואחד, כפי מדרגתו וכפי מעשיו. זאת אומרת, הם ממשיכים נפש רוח נשמה לכל יהודי כפי מדרגתו. זאת אומרת, כל אחד, לפי מה שהוחלט בשמיים, איזה נפש כל אחד יקבל. זה יקבל נפש מעולם היצירה, זה יקבל נפש מעולם הבריאה, זה יקבל נפש מעולם העשייה, מהעולם הזה המקור שלו, הנפש הזה יהיה מספירת החוכמה, או הנפש שלו יהיה מספירת המלכות. זאת אומרת, יש בכל אחד, זאת אומרת, בעשייה יש את העשר, יש מלכות דעשייה, או חוכמה דעשייה, וגם בבריאה יש את כל אחד מהם. אז מה שהוא אומר פה, שלכל אחד ואחד כפי מדרגתו, אבל הוא מוסיף ואומר, הוא כפי מעשיו. זאת אומרת, יכול להיות אחד, שירד, הנפש שהוא קיבל לעולם, היא נפש יכולה להיות נמוכה, אבל על ידי מעשיו, על ידי שהאדם מזכך את מעשיו, על ידי האדם שלומד תורה, הוא יכול לקבל נפש חדשה בחיים שלו. זה הכוונה על ידי, וכפי מעשיו, הרי אם אדם מקבל נפש, אז מה שייך פה, מה שהוא עושה? הרי עשייה זה הרבה אחרי שהוא קיבל את הנפש שלו. אז כאן מרמז אדמו"ר הזקן לזה שאדם, למדנו את זה כבר, שיכול להתעבר באדם נפש קדושה. זאת אומרת, נפש גבוהה יותר. אדם שמזדקך, אז נכנס בו נפש מעולם יותר גבוה. שהיא מסייעת אותו להגיע למדרגות יותר גבוהות. אז לקבל את הנפש הקדושה הזאת, מאיפה הכוח הזה? והנפש הזאת, הנפש הקדושה הזאת, הנפש הזאת זה מזה שהאבות הם מרכבה. עכשיו אני אסביר, ועל כל פנים, אפילו קל שבקלים, ופושי ישראל, זאת אומרת, אפילו מישהו מישראל בדרגה הכי נמוכה, קיבל את המקום, את השורש הכי נמוך שלו. אפילו, כן, נמשך בזיווגם, אפילו הוא נמשך בזיווגם, אפילו הם, כן, הזוג שהם פושעי ישראל ורשעים, האבא והאם, אפילו הם נשאר בסביבם נפש דה נפש דה מלכות העשייה, שהיא מדרגה התחתונה שבקדושת העשייה. אז אמרנו שהצילות זה הכי גבוה, אחרי זה בריאה, אחרי זה יצירה, העולם, העשייה זה הכי נמוך, הנפש שבעולם העשייה זה הכי נמוך, כן, נפש, רוח, נשמה, נפש זה הכי נמוך, וספירת המלכות זה הכי נמוך. אז אפילו הוא, גם תגיד, הוא פושעי ישראל בדרגה הכי נמוכה, מקבל נפש, אומנם הדרגה הכי נמוכה, שזה נפש של נפש, של מלכות, דעשייה, זה בעצם כינוי למדרגה הכי נמוכה, אבל גם הוא, ואף על פי כן, מאחר שהיא מעשר ספירות קדושות, היא כלולה מכולן, גם מחוכמה דעשייה. עכשיו בעצם, בכל הבירור הפנימי הזה, של המילים הגבוהות האלה, האדמור הזה כן הולך לברר מה המקור של האהבה הזאת. אז מה שהוא רוצה לומר, שגם מי שיש בו את הנפש הכי נמוכה, את המדרגה הכי נמוכה, הרי כיוון שבקדושה כל ספירה היא כלולה מכל הספירות. ספירת החוכמה היא גם כלולה מכל עשרה ספירות. וגם כל עולם, זה נקרא התכללות המידות. כל עולם גם כן כלול מכל המידות.
אז גם מישהו מנפש של נפש, במלכות דעשייה, גם מישהו, השורש שלו הוא מהמדרגה הכי נמוכה, אף על פי כן, מאחר שהיא מעשר ספירות קדושות, היא כלולה מכולן, גם מחוכמה הדעשייה. זאת אומרת, גם המלכות, הנפש של הנפש של מלכות דעשייה, במדרגה הכי נמוכה, גם היא כלולה מחוכמה דעשייה. שבתוכה, בתוך החוכמה, מלובשת חוכמה דמלכות דאצילות, בתוך... בעצם, במילים אחרות, מה שהוא אומר פה, זה שגם בנפש הכי נמוכה, מתלבשת הדרגה הכי גבוהה, שהדרגה הכי גבוהה זה מלכות דאצילות. אמנם זה בעומק, אמנם זה בפנימיות, שורש הנשמה בגלוי, זה הדרגה הכי נמוכה, אבל בעומק שבעומק בעומק, גם השורש שלה, גם היא כלולה מהדרגה הכי גבוהה ברוחניות, שזה חוכמה דאצילות. שמה אומר שבתוכה, בתוך חוכמה דאצילות, שבה מאיר אור אין סוף ברוך הוא ממש. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, במה הקדוש ברוך הוא מתלבש כביכול, במה הקדוש ברוך הוא מתגלה, הקדוש ברוך הוא מתגלה בספירת החוכמה. חוכמה דאצילות. נבין, זה כדכתיב, עוד מעט זה יהיה קצת יותר מאוד, כדכתיב, השם בחוכמה יסד ארץ. אז אנחנו רואים שכאילו השם, שם הוויה, מתלבש בספירת החוכמה. עיקר, הגילו, עוד פעם, נעשה עוד, נתן אולי עוד פעם רקע כללי, קצת נזכיר. דיברנו על זה בעבר שהקדוש ברוך הוא אין סוף. העולם הזה הוא עולם גשמי. אין קשר בין האין סוף לבין עולם גשמי. איך האין סוף בא לידי ביטוי בעולם גשמי? אז כדי לבוא לידי ביטוי לעולם גשמי, כדי שיהיה בכלל איזשהו שייכות, שקדוש ברוך הוא ישפיע, יחיה, אז הקדוש ברוך הוא צמצם את אורו. צמצום האור זה נקרא, ההצלת האור, זה נקרא העשר ספירות. דרך העשר ספירות, דרך החוכמה, דרך הבינה. בסדר, חוכמה, הבינה, הדעת, כל ה... זה בעצם כמו של שלעות כביכול, שבתוך... הצמצום הזה, הקדוש ברוך הוא משפיע את אורו ומתגלה. אם כן נמצא, שעיקר הגילוי, איפה יש את הכי פחות צמצום? במילים, איפה יש את הכי פחות צמצום? את הכי פחות אלם? במקור הראשון, שזה חוכמה דאצילות. כן, יש עולם הצילות, עולם בריאה. עולם הצילות זה עולם שכולו אלוקות. עולם הבריאה זה עולם שהוא כבר יש... בריאה זה יש מאין, כבר יש איזשהו משהו כבר נברא פה, זה אומר שהאלוקות היא יותר מוסתרת, אבל האור גובר על החושך. עולם היצירה זה כבר, יצירה זה כבר יש מיש. פה האור והחושך הם בשווה, ואחרי זה כבר עולם העשייה, שזה עולם יותר נמוך, שכבר החושך גובר על האור, כבר לא מרגישים אלוקות, זה החושך גובר על האור, זה כבר עולם מעשייה. ובתוך כל עולם כזה, במה עובר החיות? בתוך הספירות. אז אם כן, שוב פעם, חוכמה דאצילות, זה הספירה הראשונה שמאיר בה בגלוי אור אין סוף. מלכות דאצילות, זה אומר שיש בתוכה אור אין סוף, אבל היא הכי נסתרת. מלכות מלכות דעשייה, עשייה זה עולם הכי נמוך, מלכות זה הספירה הכי נמוכה, מתגלה בתוכה אור אין סוף, אבל בצורה הכי נעלמת. אבל גם מי שהנפש שלו היא ממלכות דעשייה, בדרגה הכי נמוכה, הרי יש התקללות המידות, גם בתוכו יש ספירת, יש התקללות המידות של חוכמה דעצילות, וחוכמה דעצילות אמרנו שיש גילוי אור אין סוף, הרי גם בתוכו, גם באחד כזה, יש גילוי, זה הפסוק, השם בחוכמה, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, השם הוויה, מתגלה בספירת החוכמה, יסד ארץ, ארץ זה מלכות, אנחנו רואים שיש פה חוכמה וארץ, זאת אומרת, הספירה הכי גבוהה, מתגלה גם בספירה הכי נמוכה, וכמו שאפשר לראות פה, כולם בחוכמה עשית. חוכמה זה הספירה הכי ראשונה, עשית זה עשייה, זה עולם הכי נמוך, הכי חשוך, הכי מרוחק מאלוקות. כן, אנחנו רואים את הקשר הזה, שספירת החוכמה היא נותנת חיות גם לעשייה, לדרגה הכי נמוכה. השם בחוכמה הוא גם כן נמצא בעשייה, מחיה את העשייה. עולם אמנם באלם, אבל השם בחוכמה עשית. יש קשר בין ספירת החוכמה לבין העשייה לדרגה הכי נמוכה.
אומרת, אור אין סוף נמצא גם בעשייה. ונמצא כי אין סוף ברוך הוא מלובש בבחינת חוכמה שבנפש האדם, יהיה מי שיהיה בישראל. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל אחד, אור אין סוף מאיר בכל יהודי, יהיה מי שיהיה גם בדרגה הכי נמוכה, גם פושע ישראל, כיוון ששורש נשמתו הוא נשמה קדושה, גם אם זה מהמקום הכי נמוך, מהמקור הכי נמוך, הרי זה כלול מכל המדרגות, ולכן שורש נשמתו יהיה מי שיהיה, אור אין סוף מתגלה שם. לכן הוא אומר, ובחינת החוכמה שבה, אם אור אין סוף ברוך הוא המלובש בה, מתפשטת בכל בחינות הנפש כולה להחיותה, מבחינת ראשה, מבחינת רגלה, כי דכתיב החוכמה תחיה בעליה, מצפירת החוכמה היא זאת שמחיה בסופו של דבר את הנפש שלנו. הוא אומר, ולפעמים ממשיכים פושעי ישראל נשמות גבוהות מאוד, שהיו בעמקי הקליפות, כמו שכתוב בספר גלגולים. איך יכול להיות, כן, כמו שראינו אצל אברהם, דיברנו על זה כבר בעבר, איך יכול להיות שפושעי ישראל, שהם הנשמות הכי נמוכות, השורש שלהם, הנפש שלהם היא הכי נמוכה, איך הם יכולות להמשיך להוריד לעולם הזה נשמות גדולות של עולם האצילות? איך יכול להיות? אז קודם כל תשובה אחת, זה כי בכל נפש כלול הכל, גם בנפש הכי נמוכה, כלול במדרגה הכי גבוהה. לכן גם פושעי ישראל יכול לצאת להם בין צדיק, אבל זה לא רק צדיק במעשה, אנחנו מדברים פה, כל אחד יכול להיות צדיק במעשה, אנחנו מדברים פה משהו שהרבה מעבר לזה. אנחנו מדברים פה על זה שגם נפש הכי נמוכה יכולה להביא לעולם מישהו שהנשמה שלו היא כל כך גבוהה, היא עצומה, היא גנדריוזית. נכון? אחז חזקיה, או זה הפוך. מנשה. חזקיה ואחרי זה מביא מנשה. בדיוק, לשני הכיוונים זה הולך. למה? כי כל נפש כלולה מכל הנפשות. בעומק שזה מה הנקודה, איך יכול להיות? בדרך כלל, התאומה מקטרגת, היא לא רוצה שנשמה גדולה תרד לעולם. אם נשמה גדולה תרד לעולם, היא תעשה פה, היא תמלא את סמי אופר בשיעורי תורה. היא לא מוכנה לזה. איך יכול להיות שנשמה גדולה תרד לעולם? כן, נשמה גדולה תעשה דברים גדולים. אז, אבל זו בדיוק הנקודה. נשמה גדולה, זה יכול להיות לטוב, וזה יכול להיות לרע. נשמה גדולה זה נשמה גדולה. מה היא תעשה עם זה? זה תלוי בה. פושע ישראל שעושים... כן, דיברנו פעם על אסב. דיברנו שאסב הוא שורשו מעולם התוהו. אנחנו מדברים על אנשים שיכולים להפוך עולמות, לעשות את צרות צורות, בשורש שלהם הם כל כך גבוהים. אז למה, איך יכול להיות שהנשמות הגבוהות יבואו לפושע ישראל? כי מה אומרת הרוח התומה? מה אומר המקטרג, הסדרה אחר? הוא אומר, זה נשמה גדולה. אני מסכים שהיא תרד לפושעים האלה. למה אם היא תרד לפושעים האלה, יש סיכוי שהנשמה הזאת תקבל חינוך טוב מהם, והיא גם תהיה פושעת. ואז הסדרה אחר אומרת, תהיה לי יותר יניקה. תהיה לי יניקה גדולה. הרי מאיפה היניקה שלה? מישראל שעושים חטאים. אז יש הסדרה אחר יניקה, יש לה חיות. אומרת, נשמה גדולה, למי מסכים? למי מסכימים? יאללה. כן, זה... איך יכול להיות שדיברנו על זה פעם, דוד המלך, יהודה, איך הוא יכל לצא ממעשה יהודה ותמר? לא, דווקא ממעשים כאלה בזויים אומרת, עשית רעך, נו, יאללה, שזה יעבוד בדרך כזאת, ככה יהיה איזשהו סיכוי שזה ילך, הנשמה הזאת ילך לכוח התרומה, ואני אוכל לנוק ממנה כוחות. אבל הנשמה הזאת היא כל כך גדולה, שהיא יכולה להשתלט על כל החינוך שהיא תקבל, והיא יכולה להפוך ולהיות אדם, להיות צדיק מאוד מאוד גדול. בכל אופן, שורה תחתונה, איך יכול להיות שנשמה עצומה יכולה לבוא לנפשות, לפושעי ישראל? כי גם הנפש הכי נמוכה היא כלולה מהמקור הכי גבוה. מכאן כל יהודי באשר הוא, בתוכו, מאיר אור אין סוף. הקדוש ברוך הוא מאיר בכל אחד. זאת אומרת, האהבה לקדוש ברוך הוא נמצאת אצל כל אחד. עכשיו אני אסביר, אז איך... למה, מה זה אומר שאהבה נמצאת? הוא אומר, הנה החוכמה. זאת אומרת, אמרנו, איפה אור אין סוף מאיר? בספירת החוכמה. גם כשהוא בקטגוריות המינים גם על שני? כל יהודי. כן. אני יכול לעשות תשובה? מה לעשות? צריך לעשות תשובה? איך אתה מסתכל על הרפורמים? איך אנחנו מסתכלים? אנחנו מסתכלים עליהם בתור יהודים שחוטים. זה שאנחנו, יש לנו מאוד בעיית, אבל חוטים, צריכים לעשות תשובה.
יהודים, אבל מה לעשות? צריך לקרב אותם, צריך ל... צריך... אדרבה, לא צריך לפלוד, צריך לקרב אותם, להעיר להם את הדרך הנכונה. זה יותר קשה. יהיה יותר קל לבוא להגיד לחילוני שהוא טועה מאשר לרפורמי שהוא טועה, כי רפורמי כתוב עובד את השם. אבל לא משנה, עדיין הוא יהודי. צריך להחזיר אותו, לקרב אותו. אותה עבודה. אז הוא אומר, אז אור אינסוף מאיר בסביבת החוכמה. מה הורישו לנו אבותינו? הם הורישו לנו את אור אינסוף שמתלבש בספירת החוכמה שיש בכל נפש יהודי. הוא אומר, מה העניין של החוכמה? כן, אמרנו, חוכמה זה אחד מעשר כוחות הנפש. זה חלק מהותי בכל יהודי. מה זה החוכמה הזאת? בהתחלה שלמדנו על ספירת החוכמה, אז דיברנו על זה שהחוכמה היא ההבנה הראשונה. כשאתה לומד משהו, זה הבנה, ההבזקה הראשונה זה חוכמה, בינה זה הפירוט, ההפרטה של זה. פה הוא מביא לנו פן נוסף של ספירת החוכמה. הוא אומר, החוכמה היא מקור השכל וההבנה. היא מעל השכל. היא למעלה מהבינה, שהוא הבנת השכל והשגתו. והחוכמה היא למעלה מההבנה והשגה, והיא מקור להם. וזהו לשון חוכמה. כוח מה? שהוא מה שאינו מושג ומובן, ואינו נתפס בהשגה עדיין. אומר ככה, בינה זה משהו שאתה משיג, משהו שאתה תופס. חוכמה זה השורש של הבינה, זה משהו שאתה עדיין לא יכול לתפוס. זה חוכמה, זה כוח מה, זה עדיין בגדר מה. מה זה משהו שהוא לא נתפס. לכן למה אין סוף מתלבש בספירת החוכמה? כי אין סוף לא יכול להתלבש בבחינת הבינה, כי בינה זה שכל, השגה, ואין סוף זה אין סוף. אם האין סוף מתלבש בבינה, אז הוא לא מתלבש כפי שהוא אין סוף. לכן האין סוף מתלבש במה שבטל, לכן הקדושה, אין הקדושה נמצאת כמו שלמדנו, אלא במה שבטלה. הקדוש ברוך הוא, חוכמה, שוב פעם, זה כוח מה? זה הכוח, ההתבטלות שבאדם. דיברנו על זה, האבות הורישו לנו את ההתבטלות, את ספירת החוכמה, זה הכוח של ההתבטלות של האדם. זה הכוח שהוא מעל השכל, מעל ההבנה. ששם אין עדיין שום הבנה, כי ברגע שיש הבנה בהשגת השם, אז הגבלת פה משהו. אור אינסוף מתלבש בספירת החוכמה, באופן שהוא הרבה מעל זה. ולכן, במילים אחרות נאמר שספירת החוכמה, זה בעצם שם מתגלה האמונה. כן, כמו שאומרים, מקום שנגמר השכל, שם האמונה מתחילה. זאת אומרת, זה לא... יש לנו מצווה לחקור ולהבין. אבל אם עבודת השם שלך היא מבוססת על חקירה והבנה, אז עבודת השם שלך היא מוגבלת. כי היא מוגבלת לפי גודל השכל שלך. יש אחד שיכול להשיג הרבה, ויש אחד שיכול להשיג פחות. אם כל עבודת השם שלך היא לפי ההשגה שלך, אז כל תפיסת האלוקות שלך זה לפי המהות של השכל שלך. אז הגבלת פה את האלוקים, אז כל עבודת השם שלך היא חסרה. אומר פה, יש פה עבודת השם שהיא יותר מזה. שעבודת השם שהיא בכוח האמונה, היא בכוח החוכמה. בעצם הוא מכוון פה, אדמור הזקן, נגיע לזה בהמשך, שאם האהבה בפרקים הקודמים, השורש שלה היה בינה, אבל יש אנשים שלא מצליחים להבין וכולי, לכן פה הוא אומר, יש אהבה כל כך שורשית ביהודי, שהשורש שלה היא בבחינת החוכמה, היא הרבה מעל ההשגה, היא בכלל לא קשורה למה אתה משיג, מה אתה לא משיג, מה אתה יכול להבין. זה משהו שטבוע בך, זה משהו שטמון בך, בזכות ההתבטלות של האבות, הקדוש ברוך הוא מאפשר את זה שבכל יהודי, הקדוש ברוך הוא יהיה נוכח. דהיינו, בכל יהודי תהיה אהבה לקדוש ברוך הוא. בכוח בספירת החוכמה. שזה הרבה מעל הבנה, הרבה מעל השגה. ולכן מתלבש בה, בספירת החוכמה, אור אין סוף, ברוך הוא, דלת מחשבה, תפיסה בכלל. דווקא בכוח החוכמה, שהיא כוח מה, אין פה תפיסה, אין פה השגה, דווקא רק בה יכול להתלבש אין סוף. כן, כי שום דבר לא יכול לתפוס את האין סוף. ולכן כל ישראל, אפילו אנשים, ועמי הארץ, כן, אנשים, מה הכוח? אנחנו אומרים, בינה יתרה אצל האישה, אבל הכוח, אבל כשמדברים פה על הבינה יתרה אצל האישה, אנחנו מדברים פה על הצד היותר, כן, שמכרת באורחים, אישה מכרת באורחים, באינטליגנציה הרגשית שלה, אנחנו מדברים פה על הצד השכלי. יכול להיות נשים חכמות, אבל זה לא הנקודה פה עכשיו.
האישה העניינה זה לא עכשיו להתעסק פה בחוכמות ולפתח, אלא יש איזשהו חוש פנימי. ולכן כל ישראל, אפילו אנשים ש... לא מדברים פה עכשיו על אלה שהם נוסחים, ועמי הארץ, הם מאמינים, בני מאמינים, שהאמונה היא למעלה מן הדעת וההשגה. גם אם אתה לא יכול להגיע, להבין, להשכיל, לדעת, כל ישראל מאמינים, בני מאמינים. כי בכל יהודי יש תמון הספירת החוכמה שבתוכה מאיר אור אין סוף. עכשיו הוא אומר, כי פת יאמין לכל דבר, והרום יבין לגוד. ולגבי הקדוש ברוך הוא, שהוא למעלה מהשכל והדעת, ולת מחשבת תפיסה בכלל, הכל כפתאים אצלו יתברך. גם הכי חכם, הכי גאון, הכי זה שיכול להשיג, כלפי הקדוש ברוך הוא פתי. כן, המדרש אומר על משה רבנו, הוא קורא למשה רבנו פתי. משה רבנו, שהשיג את הדרגות הכי גבוהות, הוא קורא לו פתי, כן. כי כאילו... יפה. למה? כי לעומת האין סוף, כולנו פתאים. זאת אומרת, ומה מיוחד לפתי? האמונה. כי כשאתה מדבר על האין סוף, לא משנה כמה אתה יכול להשיג, תמיד זה הרבה מעבר לזה. זה תמיד הרבה מעל ההשגה שלך. לכן תמיד חייב להיות שם האמונה. האמונה חייבת להיות שם כל הזמן. אם אין אמונה, אם כל עבודת השם שלך היא בכוח ההשגה שלך, אז עבודת השם שלך היא בעייתית. כי כשאתה לא תבין, אז הכל ייפול. וגם מה שאתה מבין, אז אתה, במילים אחרות, אולי אתה קצת עובד את עצמך. כן. ולכן בחסידות תמיד דורשים את העניין של... של פרה אדומה. איך זה נאמר שם בתורה? נו, שזאת... זאת תורת הפרה, לא? איך קורא? איך כתוב על ה... זאת חוקת ה... זאת חוקת התורה? לא, איך קורא? הנקודה שם היא ש... הכל צריך להיות כמו פרה אדומה. מה מיוחד בפרה אדומה? פרה אדומה זה שאתה לא מבין בשכל. כל הגישה שלך לתורה צריכה להיות מתוך גישה שזה הרבה מעל השכל שלך. נכון, אתה צריך להשכיל, אתה צריך להבין, אתה צריך ללמוד, אתה צריך להחכים. אבל הגישה לתורה צריכה לבוא מנקודת מוצא שהכל הוא הרבה מעבר לכמה שאתה יכול להשיג. מה כן? הרבה מעבר, נכון? בדיוק, אתה צריך להבין, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. זאת אומרת, כמה שאתה תבין יותר, אתה בעצם תבין כמה אתה לא תבין כלום, וזו המטרה. שתבין שהקדוש ברוך הוא הרבה מעבר לידיעות שלך. עכשיו, זה לא אומר שאתה לא צריך ללמוד, אדרבה, אתה צריך ללמוד. צריך ללמוד, ללמוד, כי אמרנו, כדי לתפוס את הקדוש ברוך הוא, אתה צריך, הקדוש ברוך הוא דרך לבושים, דרך התורה. בלי התורה אתה לא יכול לתפוס את הקדוש ברוך הוא. אבל בתוך כל מה שאתה לומד, הקדוש ברוך הוא הרבה מעבר לזה. כן, אומר, כולם מאמינים בני מאמינים. דיברנו פעם, בעל שם טוב אומר לי שאם היה יהודי שהוא לא מאמין, הוא לא היה חי. אין מציאות כזאת. מציאות יהודי שבאמת לא מאמין, אין לו חיים. באותו רגע היה מת. כל יהודי על יד אמרות, בעומק נשמתו הוא מאמין. מאמין במקור חייו. להאמין בחייך זה להאמין בהשם. במילים אחרות, זה להאמין בהשם. כי הוא חייך עבור חמך. פשוט לא יודע להסביר את זה. שבזה הוא אומר, כי דכתיב ואני בר ולא ידע, במות הייתי עמך, ואני תמיד עמך. איך מפרשים את הפסוק הזה? אני בר ולא ידע, במות הייתי. אומר, אני מפרש את זה יפה, אומר, כלומר, שבזה שאני בר ובאמות, אני תמיד עמך. זאת אומרת, דווקא מתוך זה שאתה מבין שאתה לא מבין כלום, אז אתה שייך לקדוש ברוך הוא. מתוך זה שאתה מבין שהקדוש ברוך הוא הרבה מעבר לתפיסה שלך, הרבה מעבר ליכולת השגה שלך, ליכולת הקיבולת שלך. אני בר, אז אני עמך. אתה לא במעמדה שאתה אומר, אני אבין עד הסוף. נכון, אם אני מבין את זה. את התורה צריך להבין עד הסוף, את ההלכה צריך להבין עד הסוף. אבל אתה תמיד צריך להבין שגם, בעצם שהתורה היא אין סוף, כי הקדוש ברוך הוא אין סוף. וגם מה שאתה מבין בתורה, יש הבנה עמוקה יותר. ולכן אפילו קל שבקלים ופושי ישראל, עכשיו, אנחנו מדבר על מסירות נפש.
איך יכול להיות יהודי לא שומר תורה ומצוות על רוב שיגידו לו לכפור בשם השם ומסור את נפשו? מאיפה זה מגיע לו? לא למד תורה, אין לו עכשיו איזה... כשאתה צריך לעשות חשבון בשכל, אז תמיד יהיה גם את הצד המנגד. אוקיי, אני אעשה ככה? לא, אולי אני אעשה ככה. כשמדברים על מסירות נפש, אין צד מנגד. זה יש איזשהו... אתה פשוט מחליט לעשות משהו? למה? ככה. מאיפה זה מגיע הנקודה הזאת? שיהודים במשך כל הדורות, על פי רוב, עמי ארצות. בדרך כלל זה היו עמי ארצות, כי תמיד רוב העם היו, לא היו חכמים, לא היו גדולים בתורה. בדרך כלל זה היו הגדולים שבאים ומלמדים. רוב העם היו פשוטים. והיו באים והיו בשורה התחתונה מוסרים את נפשם על קדושת השם. מאיפה זה הגיע להם? מי אדמו"ר הזקן? משורש נשמתם. מה זה שורש נשמתם? אור אין סוף שמאיר בחוכמה. זה בעצם נקודת ההתבטלות לקדוש ברוך הוא. שכשבאו ואמרו להם, אתם צריכים לעבור על אחדות השם, העירה בהם הנקודה הכי עמוקה, שזה נקודת האמונה, שזה נקודת האהבה לקדוש ברוך הוא, והם היו מוכנים למסור את נפשם. ולכן אומר, ולכן אפילו קשה בקלים, ופושעי ישראל מוסרים נפשם על קדושת השם על רוב, וסובלים עינויים קשים שלא לכפור בהשם אחד. ואף אם הם בורים ועמי הארץ, והם יודעים גדולת השם, וגם במעט שיודעים, אין מתבוננים כלל, ואין מוסרים נפשם מחמת דעת והתבוננות בהשם כלל. מי אף אחד לא מוסר את עצמו? כן, הרי לכאורה אפשר לשאול, להבדיל, יימח שמם האלה שמתאבדים ומוסרים, אפשר להגיד, זה גם מסירת נפש. הנה, מוסרים את נפשם. לא, אבל זה מסירות נפש אחרת לגמרי. יש מסירות נפש שהיא מבוססת על דעת. אתה, יש לך איזושהי אמונה בשכל, יש לך איזו אמונה בראש, שאתה מוכן למסור את נפשך כדי לממש את האמונה הזאת, כדי לממש את הידיעה הזאת, כדי לממש את ההבנה הזאת, את האידיאל הזה שבראש שלך. אבל יש פה משהו אחר, זה, בעצם יש פה את המהות שלך, שאתה רוצה שתתגלה, למשל, בואו נסביר. הקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם אבינו בעשרה ניסיונות. אחד הניסיונות זה אור כסדים. מה זה אור כסדים? השליחו אותו לאש, השלחה לאש, זה דורש מסירות נפש, זה מוכנות למות. אבל בסוף, במסירות נפש האחרונה, בעקדת יצחק, הקדוש ברוך הוא אומר לו, כך נע את בנך את יחידך. אמרו חכמים, כך נע, בלשון בקשה. כי הקדוש ברוך הוא אומר, בבקשה, כך את בנך את יחידך. למה? שלא יאמרו שאם לא תעשה את זה, אז גם הניסיונות הראשונים שעשית, אמרת בהם, אין בהם ממש. שלא יגידו שהיא, כמו שבזה אין ממש, אז גם בניסיונות הראשונים אין בהם ממש. נשאלת השאלה, מה זאת אומרת אין בהם ממש? מה, הוא עמד בזה יפה. למה הניסיון האחרון מעיד על כל הניסיונות? מה יש בניסיון האחרון? אלא, מסביר הרבי מלובביץ' שיחה מדהימה, הוא אומר שזה בדיוק הנקודה, יש הבדלים במסירות נפש. המסירות נפש שאברהם אבינו היה מוכן למסור את עצמו על קידוש השם, זה הייתה מסירות נפש שהייתה מבוססת על השכל. אברהם אבינו, יש לו אידיאל בעולם, לפרסם את שם השם בעולם. ועכשיו יש פה מעמד גדול מול כולם. כולם רואים שמשליחים את אברהם לתוך האש, ואברהם אבינו מעולה, יש פה עוד משהו שעוזר לו לקיים את האידיאל שלו, של להגדיל את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. הנה, אני מוכן למסור את נפשי. זה מתאים לשכל של מסירות נפש שמבססת על שכל. הוא אומר, המסירות נפש שהאחרונה, אף אחד לא היה שם. גם השני נערים אמר להם, שבו, אל תבואו לפה. אף אחד לא ראה מה קורה שם. ויותר מזה, זה בדיוק ההפך מהאידיאל של אברהם אבינו. אברהם אבינו רוצה לפרסם את שם השם בעולם. עכשיו הוא לוקח את הבן שלו, שאמור להמשיך את המטרה שלו, ולשחוט אותו. לא יהיה מי שימשיך את הדרך שלו. זה בדיוק שולל את כל התפיסה, השכלית שלו. זאת אומרת, זה מסירות נפש שהיא באה במקום הרבה יותר עמוק. זה לא מסירות נפש שבאה מתוך הבנה שכלית שכך צריך להיות. הבנה שכלית שיש איזשהו אידיאל שצריך לעמוד בו, ועכשיו אנחנו עושים את זה. לא, זה לבטל את כל האידיאלים שלך, ופשוט למסור את הנפש שלך. למה? ככה. אז אם תעשה את זה, זה יעיד שכל מה שעשית היה לשם זה. לכן, יש פה משהו מיוחד, בעקדת יצחק, שהקדוש ברוך הוא מבקש, כך נע, בבקשה, תעשה את מה שאני מבקש ממך. שלא יגידו שגם הניסיונות הראשונים אין בהם ממש. אז הוא אומר,
אפילו קל שבקלים מגיע למסירת נפש כזאת, שהיא לא מתוך ידיעה, לא מתוך גדולת השם. היא מתוך מקום כזה של התבטלות מוחלט כלפי הקדוש ברוך הוא. מסירת נפשו, מאיפה זה מגיע? מהמקום הכי עמוק, מהמקום הכי פנימי, מההתבטלות הכי גדולה. מאיפה באה אלינו ההתבטלות הזאת? מהאבות. האבות הם המרכבה. זאת אומרת, האבות הורישו בנו, זה לא איזושהי מידה פרטית, הם הורישו בנו מערכה שלמה, נפש שלמה של קדושה, של התבטלות, שמאיר בה אור אין סוף, ששם, במקור הזה, המקום הזה של, של ההתבטלות, מאותו מקור אנחנו גם יכולים לעורר את האהבה לקדוש ברוך הוא. אחרי זה יגיד איך עושים את זה. אבל מאותו מקור אנחנו יכולים לעורר את האהבה שכבר קיימת בנו. כי אם יהודי פשוט מוכן למסור את נפשו, למה? כי בסוף של דבר יש בו אהבה להשם. אז כל יהודי יכול גם לחיות. בעצם המטרה פה זה לעורר את אותה נקודה של מסירות נפש, לא רק בשעה קיצונית שקופים עליך לעבור על אחדות השם, אלא לראות איך מורים את זה בחיים של קידוש השם, באהבת השם. זאת אומרת, ואין מוסרים נפשם מחמת דעת והתבוננות בהשם כלל, אלא בלי שום דעת והתבוננות, רק כאילו הוא דבר שאי אפשר כלל לכפור בהשם אחד, בלי שום טעם וטענה ומענה כלל, והיינו משום שהשם אחד מאיר ומחיי הנפש על ידי התלבשותו בבחינת חוכמה שבה, שהיא למעלה מן הדעת והשכל, המושג והמובן. שכוייך. יצחק, לא אכלת כלום. אני לא חושב בחומוס. אה...